אהלן, היום אנחנו נסתכל קצת על מה שנקרא Junk Journal, של בעצם יומנים, journals כאלה שאנחנו מכינים אותם מכל מיני שאריות של דפים, בדים, קארדסטוקים ובכלל כל דבר שיש לנו, ואנחנו בעצם מייצרים איתו איזושהי סוג של יומן, חוברת כזאת, מחברת, לא יודעת, שבעצם כמו השם שלה היא מג'אנק, כל מיני דברים. זה ג'אנק ג'ורנל שאני הכנתי. את הג'אנק ג'ורנל הזה אני תפרתי אותו. בעצם באמצע שלו הוא תפור. ובעצם זה נוצר, ואז נוצרה לי החוברת, ואני הסבתי את זה למין ג'ורנל כזה תפריטי, לכל מיני מתכונים שכאילו קיבלתי, עברו לי כאילו מחברות, ממשפחה וכאלה, שאני ממש אוהבת, ואז כאילו אני כתבתי את זה על זה, או הדבקתי, נגיד אם מישהי נתנה לי, הדבקתי, זה למשל עוגת תפוחים של בדודה שלי אורלי, שנתנה לי את זה ממש כאילו לפני מלא שנים, ואני כל הזמן עושה את העוגה הזאת. זה של חמותי, אז בכתב יד שלה, אז פשוט כאילו צירפתי את זה לכאן. וזה למשל מחברה שלי ירדן, תודה ירדן, אז הדבקתי וגם את זה השארתי בכתב יד שלה. וזה איזה פעם משהו שנתנו מתנה באיזשהו חג בראש השנה, אז כתבתי לעצמי את המתכון של מה שנתנו, וככה פשוט כאילו מוסיפים עוד ועוד מתכונים. אז זה למשל דוגמה לג'אנק ג'ורנל. אז בעצם אני אספתי כל מיני שאריות ודברים שיש לי, ואני אראה עכשיו איך אנחנו יכולות מכל זה גם לעשות איזושהי חוברת כזאת בשיטת כריכה קצת אחרת, לא בתפירה, כי זה נתפר במכונת תפירה. אז בעצם אני לוקחת את כל הדפים שיש לי ומקפלת אותם באמצע. מה שיפה פה זה שזה לא חייב להיות מדויק, אתם יודעות, על הסנטימטר, וגם אם יש צד אחד יותר ארוך או צד אחד יותר קצר, אז כאילו זה גם בסדר וזה סבבה לגמרי. גם ככה אני אף פעם לא הכי ישרה, כאילו אני לא הכי ישרה שיש, אז זה מסתדר לי מעולה. זה שקף, שזה תמיד כאילו מגניב כזה שיהיה. לקפל אותו. אז את כל השאריות שיש לי אני מקפלת. זה של דפים שאני לא כל כך אהבתי, או שאין לי מה לעשות אותם יותר. כל דבר אפשר לצרף לזה בדים, וזה גם לא משנה הגודל, זאת אומרת זה יכול להיות בכל מיני גדלים, זה יכול להיות עבה, זה יכול להיות דק. יש לי כאן איזושהי מעטפה שהכנתי ולא השתמשתי בה, לא יודעת למה הכנתי את זה. כמובן שאחר כך אפשר לקשט בפנים ולעשות עם זה מה שאנחנו בוחרות, גם דוילים כאלה, ואם יש לנו איזה דוילי גדולה, סכין חיתוך גדולה של דוילי, אז גם זה ממש נחמד. וזה למשל מהתמונות שאני מפתחת, אז אני תמיד גם שומרת את זה ומשתמשת בהם בכל מיני פרויקטים. עשיתי מזה גם פעם אלבום כזה ממש ממש מגניב. טוב, כי אני הרי לא זורקת שום דבר ואני אוגרת כל דבר. וזה מחוברת צביעה כזאת שיש לבת שלי של הערפדיות, ואני כאילו מתה על הערפדים, אז כאילו הנה זה גם כאן. ובקיצור, אחרי שקיפלנו את הכל, אז אנחנו נתחיל לסדר את הסדר שאנחנו רוצות שזה יופיע בו.
אז זה בעצם מה שאני רוצה שיהיה לי. אני אסתכל על האמצע שלו ואני אשתדל לסדר אותם שהם יהיו באמצע, ובעזרת קליפסים אני אתפוס אותם שלא יזוזו. שוב, זה לא חייב להיות הכי ישר. אוי, שכחתי את זה. מה שאני הייתי רוצה לעשות עכשיו זה להפוך את הג'ורנל הזה רק בודקת איכשהו אני רוצה לראות אם זה שכולם באמצע. אני לוקחת דוקרן ודוקרת